אדם עכשיו נמצא בתוך המלחמה שם, איך זה נקרא? אוקראינה. אדם נמצא בתוך המלחמה באוקראינה. או אנשים שיספרו לך היום על העבר, על המלחמות שהיו במדינת ישראל, מלחמת ששת הימים, או מלחמה אחרת, שלום הגליל, לא משנה. כשהוא בתוך המלחמה, לא מרגיש כלום. כל המוח שלו עסוק רק איך לשמור ולהגן, אתה שואל אנשים, פחד, אתה אומר אין לזמן לפחד, אתה רק כל הזמן עסוק. אבל יש לך רגעים של מתי זה ייגמר, נחזור הביתה. לא עומד זאת. שאל היום אנשים, אחרי שהם היו במלחמה, מה הוא מספר? איזה חוויות, אחי, מה חוויות? מה היה חוויות? היינו חבר'ה, היינו ביחד, היה לנו קשיים, וביחד זה נתן לזה, וזה עזר לזה, וזה... זאת אומרת, יש לך רגע אפילו של געגוע, וואי, זה היה משהו מיוחד. רבותו, יבואו ימים שאדם יתגעגע לאותה מלחמה, מלחמת היצר. שהוא יבין, בואי נה, שמה אני עשיתי משהו. הוא היום אדם מבוגר שיצא לפנסיה, בסדר? לכאורה, זהו, פנסיה, פנס יודקה. וואלה, פנן, אחי, לא עבודה, לא בעל הבית, זה, יושב, כוס קפה, מחשן סיגריה, אכפת לו מהעולם. האמת? הוא מסכן. מי שרגיל לעבודה, שתגע בבית. הוא מתגעגע לימים, אבל עבדת, היית צריך קום מוקדם, שבוך את העצמות, הלכת לפה, הלכת לשם, הרמת, תברכת. שמע, זה לחיים, אתה זז. בידור. כמה אפשר לשבת בבית? כמה אפשר זה? שעמם! של לעשות משהו. נכון שלעתיד לבוא זה יהיה תענוג אילאי, אבל דבור לכם, אומר הבעל שם טוב הקדוש, אדם מתגעגע לאותם רגעים של מנחמת היצר. תגע לאותם רגעים של עבודת השם שהוא עבד, אף זו עמדה לי תורה שלמדתי באף, היה קשה לי והצלחתי. היה קשה לי במצווה המסוימת הזאת, כל אחד וקשייו הוא, לב יודע מרת נפשו, היה לי קשה לי פה והיה קשה לי שם, והשתבח שמו של הקדוש ברוך הוא, כמה סייעתא דשמיא נתן לי, וואו איזה עזרה משמיים. האדם התגעגע לרגעים האלה, התגעגע אליהם געגועים רבים, כך הוא כותב הבעל שם טוב. אז האדם לא צריך למאוס בזה, אל תקוץ בתוכחתו, מוסר השם בני אל תימס ואל תקוץ בתוכחתו. דע לך שהכל בסופו של דבר זה לטובתך הנצחית. והעבודה של האדם היא לדעת שגם יצר רע יש עבודה. לדעת שיצר הרע זה אחד המתנות שנתן הקדוש ברוך הוא לאדם. אחד המתנות שנתן השם לאדם זה אותו יצר הרע. לדעת רבותיי להשתמש בו נכון זה שלמות. וזה לעובדו בכל לבבך. ועבדה שבך בכל לבבך, בשני יצריך, ולעובדו בכל לבבכם, בשני יצריך, שני יצרים יצר טוב ויצר רע.